תשמע, חודש אלול הגיע, ואתה יודע, התחלנו היום לתקוע בשופר, אבל הסתבר שיש פה אנשים שהם שופרות כל הזמן. אז תראה מה הבאתי לך, ראיתי שאתה פעם נוספת, אינו... אם זה לא וויסקי, אז עזוב, כאילו. לא, לא, זה, תשמע, וויסקי אחרי, אבל פעם נוספת אינו נבחר להיות השופר של הטוויטר, עקף אפילו את קינג ביבי. אז תראה מה הבאנו לך פה, משהו קטן לכבוד חודש אלול, זה רק המעמד, אבל הבאנו לך שופר. אבל תשמע, מגיע לך, אתה שופר. איזה יופי. לינון מגל בערכה, אלול תשפט, קו ושופר גדול לחירותנו, איזה יופי. תשמע, זה אני אמר להשם, לא לך, כן? מותר, יש אסור, איסורים, כל דבר הזה? מותר, סבבה. לא שאלתי לפני. ביהדות זה כל דבר, אתה צריך לשאול, לא יודע, כן יודע, ואני לא הרב קניבסקי, כן.